שלום וברוכות הבאות לפודקאסט למה כפי שאת, עונה שלישית, פרק רביעי, איך זה עובר לי ממש מהר. הפרק הזה אנחנו הולכים לדבר על נושא ממש מעניין שהוא אמונה, מאמינה בי ומה שמגיע לי, זה הנושא של הפרק. אז לטובת זה נמצאת פה עוד מתאמנת בוגרת שלי שבתכלס הכל בזכותה. היא זאת שיזמה את כל העונה הזאת, והיא אמרה, תגיד, למה שלא נבוא להתארח מי שעבדת איתה בפודקאסט? אמרתי לה, למה באמת? והנה היא פה. אז טליה המהממת, ברוכה הבאה, מה עניינים? וואי, הכל טוב, אני מתרגשת האמת. כן? יופי, בוא נתרגש ביחד. יאללה. אז טליה אמרה לי, סתם, אנחנו לא הולכים לפתוח את זה עכשיו עם כל מה שקורה מתחת למים. בסדר, אבל בעצם טליה אמרה לי, וחשבנו רגע על מה אנחנו רוצים לדבר, אז בגדול, חלק בלתי נפרד מעולם ההגשמה שלנו הוא נוגע בעולם של אמונה, אבל לפני האמונה וכל הדבר הזה, אולי תציגי את עצמך, מי את, שיכירו אותך קצת, מה את אומרת? אוקיי, נעשה את זה קצר כאילו, אבל סבבה. כן, יש לנו שעה שלמה להציג את עצמך. כן. אז אני טליה, אני בוגרת של טל, אני בת 29. מבחינתי השנה הזאת התחלתי כגננת, אני גננת, וכל התהליך עם טל, והיום זה לקראת העתיד. גם שהולך להיות בין היתר, כמובן אם זה בפן הזוגי ובפן העסקי וכזה. אז מה הולך להיות בפן העסקי? מה החלטנו שאנחנו הולכים לעשות? קצת קשה לדבר על זה בפודקאסט, כי אני מפחד שאנשים הלא נכונים ישמעו את זה. טוב, אז אבל לא, אני אדבר על זה, אין בעיה. אוקיי. אני יכול להגיד כמובן כזה בראשי פרקים שבעצם את הולכת להגשים את עצמך. כן. אפשר להגיד את זה ככה? כן, לא לגמרי. סבבה. אז זה גם הרבה פעמים דברים שקורים בתוך הקליניקה, שאנחנו באים בפורט מסוים של זוגיות, ערך עצמי, והרבה פעמים זה משפיע על כל תחומי החיים. אז אם יבוא לך לדבר על זה אחלה, ואם לא זה גם סבבה, שלא נסבך אותך עם מה שקורה כרגע. אז דבר ראשון, אני שמח שאת כאן, ובא לי שנייה רגע שלפני הכל, להזכיר לך שנייה איפה היינו. כאילו, ממש בא לי רגע שנדבר על כל הנושא הזה רגע של אמונה, ונתחיל בכלל מלמה חשוב בכלל הנושא של אמונה בחיים שלנו, ואיפה זה פגש אותך. וואו, סבבה. אני אתחיל מלפני כן, איפה הייתי לפני כן בחיים שלי, ואז כאילו איך הכל הצטלב בעצם. יאללה. טוב, אמונה יכול להתפרש בהרבה סוגים. בסדר? אמונה בעצמנו, אמונה במה שקורה לנו, ואני באופן אישי, זה אמונה שלי בקדוש ברוך הוא, כל אחד ייקח את זה לעולם שלו. יקום, זה לא משנה. אף על פי שהייתי בן אדם מאוד מאמין בקדוש ברוך הוא, האמונה בעצמי, איך נאמר בעדינות? לא חייב בעדינות. פחות. אוקיי, אהבתי. זה התבטא בהמון הלקאה עצמית על כל דבר שקורה, זה בביטול עצמי ברמה מוחלטת, אפשר להגיד כמעט. לא הייתי סומכת על אנשים, לא הייתי מתקדמת כל כך. זאת אומרת, מה שהייתי יודעת שאני יכולה לעשות ואני טובה בו, סבבה. אבל מה שכאילו הוא בגדר חלום או משהו כזה, זה כשהייתי מתחילה להרגיש את הערעור, אז היה לי מאוד קשה להתקדם. כי מה קרה שם אצלך? כי לא האמנתי מספיק בעצמי, לא האמנתי שזה מגיע לי, לא האמנתי שאני מספיק יכולה או מספיק טובה בשביל זה. רגע, זה מאוד אמוציונלי הדבר הזה. כן, אין בעיה שנבכה ביחד. לא נבכה. יש פה טישו, לפנייך, גם הזלנו כמה דמעות, אנחנו בקטע טוב. כן. זה בגדול. עד שהבנת, ותוך כדי גם היה לי עם כל וזה התבטא בכל התחומים, זה זוגיות, קריירה, הכל. אני שנייה תוך כדי, בוא ניגע רגע במה שהיה באמת לפני. אנחנו מדברים בעצם על מצב שבו את חובה איזשהו משהו, יש פער בין מה שאני רוצה לבין מה שקורה לי בחיים, במקומות שהם בטוחים לי, כמו לצורך העניין הקריירה שלי, וזה שם אני מרגישה בנוח, והכל איך שאומרים עובד. אבל בואי נדבר שנייה על הנקודה, אני מנסה להזכיר רגע נשכחות במקום של איפה הייתי, ומה בכלל גרם לי לפנות, לדבר, כאילו, או לדבר איתי, כאילו מה הביא אותך בכלל למקום שבו אני מבינה שבא לי
לעבור תהליך או להתעניין במשהו שקשור לזה. בוא ניגע רגע במה שהיה שם לפני. אוקיי. עברתי מערכות יחסים רעילות, לא אחת ולא שתיים. מערכות יחסים רעילות עם אנשים נרקיסיסטים במיוחד. את הביטחון זה לא מעלה, ואת הערך העצמי זה בטח לא מסייע לו. מה זה אומר אבל? כי נרקסיסטים ונרקסיסטיות זה כאילו נהיה כבר מילה שנייה כאילו זה נהיה סלנג כזה, כולם משתמשים במושג הזה, בדיוק דיברנו על זה בפרק הקודם, אבל מה זה אומר להיות במערכת יחסים רעילה, נרקסיסטית? מה קורה שם ביום-יום? מניפולציות רגשיות על בסיס, אני לא אגיד יומי, כי זה בתדירות הרבה יותר גבוהה מיומי, זה... אני חושבת שמה שאני מלבד לאלימות שכבר הייתה בסוף, מה שבעיקר קרה לי שם, זה שהבן אדם פשוט עוטף אותך בעולם שלו, והוא ייתן לך, אחד נגיד לא נתן כלום, השני נתן לי עולם ומלואו כביכול, במרכאות אפשר להגיד, אבל אחר כך הבנתי שזה בשביל לגרום לי להרגיש שאין עוד מישהו אחר שיעשה את זה, והוא גם אמר את זה בסוף, מי יעשה את זה אם לא אני? אוקיי. אף אחד לא יקבל אותך כמו שאני מקבל אותך. כאלה. אתה נמצא בתוך מעגל כזה שאתה בלופ. דברי למיקרופון. סליחה. זה להיות בתוך לופ. זה ממש להיות בתוך לופ. זה באמת על קצה הלשון, זה פשוט כרגע עכשיו זה מאוד מציף, אבל כן, אתה באיזשהו מקום, זה המון צעקות, זה המון לזרוק דברים באוויר אם צריך, זה בן אדם שעסוק רק בעצמו, מה שהוא עושה זה מקובל, זה לעקוב אחריי, בסדר? כאילו כזה. זה היה מפחיד, כי גם כשזה נגמר אז זה היה מפחיד, זה היה פחד לצאת מהבית שהוא לא, בן אדם לא יעקוב אחריי, כאילו כזה. אוקיי, זאת אומרת אנחנו מדברים על מערכת יחסים שבמודע אני מבינה שהיא לא תקינה, אז כאילו עולה השאלה רגע, מה הסיבה שאני נשארת שם, כאילו, אם אנחנו מדברים רגע על המקום הזה, כאילו, אני רואה את הדברים, אני רואה שזה לא תקין, זה לא גורם לי להרגיש טוב, אז כאילו, למה להמשיך, כאילו, לפחות אז בנקודת הזמן, עוד פעם, אנחנו כבר לא שם, אבל כאילו, מה היה אז שגרם לך אולי להישאר, או להחליק, או להתפשר? קודם כל, ערך עצמי הוא הנמוך, ושוב פעם, זה הנקודה הזאת שהבן אדם אומר ומראה לך שחוץ ממנו אין לך אף אחד. זה היה ממש בריש גלי, מי יקבל אותך אם לא אני, וזה לא אחד ולא שתיים אמרו לי את זה, כן? זה כאילו... ואז אתה אומר, רגע, אז אני לא שווה מספיק, אני אומרת לעצמי, אני לא שווה מספיק. באמת אף אחד לא יקבל אותי, אולי אני צריכה להישאר שם, אולי, כאילו, ואני מבינה, ואני יודעת שהמקום שאני נמצאת בו הוא לא תקין. אני גם לא סיפרתי לאף אחד, שמא חלילה יחשבו משהו רע לבן אדם, שזה בכלל הייתה טעות בפני עצמה. שאם אני יכולה רגע לפנות ולהגיד, כאילו, באמת, אם אתם מרגישות שמשהו לא תקין, פשוט, לפחות לשתף בן אדם אחד, מספיק קרוב, ולהקשיב לו, למשהו יש לו להגיד. אני פשוט לא הסכמתי, גם שניסו לפתוח לי את העיניים מבחוץ, כי ראו שמשהו, בלי שאני אדבר. בלמתי את זה והגנתי על הבן אדם וכזה. כי הייתי בטוחה שזה הבן אדם, שאין. ולהיכנס למערכת, אחרי המערכת היחסים הראשונה שזה קרה לי, טיפלתי בעצמי. הבנתי שאני לבד לא מצליחה להתמודד עם מה שאני חובה. והלכה לי כל השמחת חיים, שאני רגע אגיד שזה בן אדם שהייתה לי שמחת חיים באמת, שכולם, אפילו אנשים זרים היו אומרים לי וואו, כאילו. והוא פשוט דאג להוריד את החיוך ממש זה לא יכול להיות שאת מחייכת כל כך הרבה וזה לא אמיתי, ואיך בן אדם יכול לשמוח כל כך הרבה וכזה, עד שפשוט החיוך נעלם, עזבו את הצחוק, עזבו את זה, החיוך נעלם, לא היה כבר, לא, באמת, נראה לי שנה שלמה, כאילו זה נמשך גם אחרי המערכת יחסים, לא הצלחתי לחייך, והרגשתי שמשהו שם, אחרי שנפרדנו, שמשהו כבר לא תקין, שאני לא מצליחה להרים את עצמי מזה, והחלטתי שאני פשוט פונה למישהו שפשוט יעזור לי, כי
כי מה שם קרה אצלך? זאת אומרת, המערכת יחסים הסתיימה, קשה ככל שתהיה, והבנתי שזה לא טוב לי, וראיתי מלא סימנים, והוא זרק לי הערות, והוא ביטל אותי, ואוקיי, זאת אומרת, יש פה משהו שהוא... אגב, הסיבה שכאילו הייתי שם זה בגלל שבעצם לא ערכתי את עצמי, כמו שאמרת, אז זה נגמר, אבל בעצם הרגשת שכאילו גם לאחר מכן, יש שם איזשהו מקיף של עצבות שהוא יותר עמוק מעכשיו. הייתי בדיכאון, חד משמעית, כאילו אין פה... לא קמתי מהמיטה, זה כזה דיכאון. זה לבכות מהבוקר שאני קמה ועד הלילה שאני הולכת לישון למה? למה? שאלה לא אימונית, אבל כי מה קרה שם אצלך? כי הייתי בטוחה, שוב פעם, שאני לא ראויה, שלא תגיע זוגיות, שאם זה לא הוא, זה לא אף אחד. יש מוטיב חוזר לכל מערכות יחסים שלי, כולם דאגו פשוט להגיד לי שאם לא הם, אף אחד לא. שבזכותם בעצם. כן. אז זה גם כאילו, זה כמו כל פרידה שהיא קשה, וגם מרכיב הזה אז אם לא הוא, אז לא אף אחד, אבל אני לא מוכנה להיות שם, אז מה קורה בעצם? אז מה, אני אשאר רווקה עכשיו, אני לא יהיה לי טוב, ואז אני סוחבת על עצמי את כל המשקל של כל מה שחוויתי. זאת אומרת, כבר העניין הרגשי של מה שחוויתי, שאין לי כבר את השמחת חיים שלי, ואין לי את החברים שהיו סביבי, כי הוא הרחיק אותי מהם. אז הכל ביחד כבר נוצר לך מצב שאתה... אין לך כבר אמונה בכלום. האמונה שלי, בקדוש ברוך הוא דיברתי על זה בהתחלה, גם ירדה. אמרתי באמת הקיים, פשוט תעשה עם זה משהו, אני לא יודעת מה, כאילו, כזה. כאילו המקום שבעצם עולה הוא המון, עוד פעם, כאילו איזושהי ציפייה שמשהו יקרה כבר, כאילו אבל אני לא באמת מאמינה, אני לא באמת יעשה, כאילו המקום מאוד מאוד, תסתכלו על זה רגע סטטי, כאילו פחות תנועה, כאילו בדרך כלל דיכאון גם מאופיין בחוסר תנועה, במקום שהוא כאילו אין לי כוח, אין לי חשק, אין לי אנרגיה, אנשים שהיו שם סביבי גם באופן טבעי במערכות יחסים רעילות עם נרקסיסטיות, אז הרבה פעמים יש בידוד שלי מהעולם, החברתי, המשפחתי, הזוגי, מלבד הזוגיות בעצם אין שום דבר, וכאילו כן בא לי רגע שנייה, כי אנחנו נדבר על אמונה ואנחנו נדבר רגע על מה קרה שם בדרך, הבנת שמשהו לא תקין כי באמת את חובה משהו שהוא גם פיזית וגם רגשית וגם ממש הלכה למעשה כאילו את לא בטוב, ומה כאילו מה את אומרת לעצמך שם, עוד פעם אני מזכיר לך נשכחות, אבל כאילו מה אמרת לעצמך שם כאילו שזאת המציאות? זאת אומרת אחרי הפרידה אתה מתכוון? כן, שאת כבר איך שאומרים סיימת עם זה עם כל הקושי וכזה, מה השיח כאילו שהיה לך? השיח הוא נוראי, אני לא יודעת אם אתה רוצה אפילו שאני אגיד אותו, אבל... אני חושב שאם יש פה נשים שנמצאות שם, אז שווה שהם ידעו רגע, כאילו, מה יש שם. זאת אומרת, בסוף, המטרה של הפרק הזה, וזה גם הסיבה שאני החלטתי לדבר על אמונה, הוא שקודם כל ננסה שנייה, כאילו, תחשבי עלייך שהיית שם, כאילו, איך זה נשמע? כי בסוף, אני מאמין שגם כאן, כאילו, יש נשים שחוברות כרגע משהו, הן לא רואות את זה, נכון? בתוך הסיטואציה אנחנו לא רואים את האור. וחשוב רגע שהם ידעו שהם שם וזה לא משהו שהוא מקרי. אז את יכולה לתת ממש על קצה מזה כמה שבא לך, כן, אבל כאילו איך יודעים שאנחנו כרגע לא בטוב ובמקום שהוא צריך? אני הייתי בן אדם שיוצא ומוקף באנשים, ואני בן אדם של אנרגיות, מאוד חשוב לי תמיד להקיף את עצמי באנשים ולהיות עם אנשים, כן, גם להיות גם לבד וכזה, אבל הרגשתי שאני לא מצליחה לחייך, שאני לא מצליחה כבר לצחוק מדברים שהייתי צוחקת מהם. אני במיטה ולא זזה מהמיטה, זאת כל כך לא אני. אז התחלתי לראות את הדיכאון כבר של הסביבה שלי כלפיי, את הרחמים שלהם, שזה היה לי מאוד קשה להכיל את הרחמים האלה. איך זה בא לידי ביטוי? מה זאת אומרת? זה המבט, זה אפילו לא להגיד את זה. וחשוב לי להגיד שגם אחרי שנגמרה מערכת יחסים, אני מעולם לא אמרתי מה עברתי מתוך המערכת יחסים. אז... אבל עדיין היה את המבט הזה של הרחמים של... אנחנו לא יודעים איך לגשת אלייך, אבל אנחנו רוצים שזה יסתדר. והבנתי שמשהו...
אני בן אדם מאוד משפחתי, אז הבנתי שכבר אני לא פוגעת רק בעצמי, אני פוגעת כבר בסביבה שלי. אני לא רוצה לראות אותם, אני נועלת את זה בחדר. כזה, הבנתי שאני בנקודת זמן, שאם אני לא עכשיו קמה ועושה משהו, זה רק הולך ומתדרדר. וזה לא מתדרדר רק ביני לבין עצמי, זה כבר, זה לשרוף את עצמי מכל כיוון, אם זה בלימודים שלי, ושאז למדתי, כי אני לא מצליחה לקום מהמיטה, אז כזה. גם המעגל החברים המצומצם שכבר נשאר לי, אז גם הם יכול להיות שלא יהיו, אני לא יודעת, ואני לא אשקר, היה לי גם רגעים שאמרתי, טוב, אז אולי אני צריכה לחזור אליו. שזה היה הכי נורא, כי היום אני אומרת, אני אומרת את זה עכשיו בכל רם, זה למה אמרתי, אני לא בטוחה שאתה רוצה שאני אגיד את זה, ואני אומרת, מה עבר לי בראש באותו רגע שכאילו, בכלל זה עבר לי בראש. מה עבר לך בראש? יופי, בוא נבין את זה רגע. אמרתי, טוב, אם אני כבר גם ככה במצב כזה, אז נחזור למצב הקודם, והרי לא תהיה לי זוגיות, כי הוא נתן לי להאמין שלא תהיה לי זוגיות, אז נחזור, ונהיה, מה עדיף להיות לבד? כאילו, הנה, אני עכשיו בא לבד עם כל הגועל נפש הזה, אז כאילו אולי קצת נחזור לרע, אבל שבאיזשהו מקום ישכיח ממני קצת את הדבר הזה. והשיח שהיה לך כלפי עצמך שם, זאת אומרת, אם אנחנו רגע יכולים להיכנס למוח שהיה לך אז, עשית שינוי מטורף, אבל כאילו, איך זה נשמע במחשבות? כאילו, אוקיי, אמרת פה כמה, אבל כאילו יש דברים מסוימים שאמרת כלפי עצמך? כן, כמובן, אני כבר לא זוכרת אם אמרתי את זה או לא, אבל את לא ראויה, וזה לא יקרה, והמון הלקאה עצמית, זה, הלקאתי את עצמי על משהו שהוא עשה לי בכלל. כמו מה? זאת אומרת, אני ידעתי שמה שהוא עשה זה לא תקין, אם כבר הייתה את האלימות, אז מה גרמת לו שעשה את זה? זאת אומרת, לא מספיק שחוויתי את זה, אני גם מאשימה את עצמי על זה שבגללי זה קרה. כן, ואולי אם הייתי עושה ככה וככה, אז לא היו מתייחסים אליי בצורה כזאת. זה, אני כבר הרעלתי את עצמי, למדתי ממש כבר להרעיל את עצמי, הלקאתי את עצמי, זה שובר עוד יותר, זה שובר. אין לי מילה אחרת להגיד פשוט. אוקיי, אז זאת הסיטואציה, כאילו מה שאת מתארת פה היא חוויה מאוד מאוד מאוד, שמצד אחד אני מאוד כאילו לא מגלה כזה מה קורה אצלי, סוגר את עצמי, אפילו כבר הסביבה הקרובה שלי מתחילה לראות שמשהו עובר עליי, אני עוד יותר מרגישה לא בסדר עם זה שזה כבר משפיע על זה, ויש לי מחשבות אפילו לאיך להשכיח את זה בדמות לחזור למשהו שראיתי שהוא לא טוב לי ופגע בי. אז מה גרם לך בסוף? כאילו, אמרת שעשית כל מיני דברים. מה עשית בנושא? אז הלכתי לטפל בעצמי, הבנתי שאני צריכה גורם חיצוני בשביל זה. עכשיו, שוב פעם, נחזור רגע לאמונה שלי. לא הרבה זמן לפני שהייתה את הפרידה נפגשתי עם חברה, ואתה מכיר אותה, זה אשתו של עידן, והיא ככה סיפרה לי על התהליך שלו ועל התהליך שלה, זה אחרי שלא נפגשנו המון זמן, וכאילו הייתה לי הערה, ואז אמרתי רגע, שנייה, כבר מישהי דיברה איתי על זה, סיפרה לי שיש דבר כזה, לא ידעתי מה זה קואוצ'ינג וכל הדבר הזה, NLP, לא היה לי מושג, אמרתי טוב, אז נדבר איתה רגע, נשאל אותה מה היא אומרת, ובוא נתקדם משם, כאילו. ואז פשוט הלכתי לטפל בעצמי. הבנתי שאם אני לא לוקחת מישהו חיצוני, אין לי דרך להקים את עצמי, כי כמה שלא ניסיתי לחייך בכוח, זה לא פשוט, זה פשוט לא עבד. כל חיוך היה הופך לדימה. אז כאילו, אז עשיתי את זה. זה היה תהליך ארוך, שאני יכולה להגיד שבסופו של דבר, גם לא סיפרתי 100% מהאמת, הוא לא ידע על האלימות בכלל. ואז אחרי המערכת היחסים השנייה שהייתה, אז הבנתי שעשיתי טעות, כי כל התהליך שעשיתי ולא סיפרתי בכלל על האלימות, וזה חתיכת כאילו... זה בגישו. כן. אז רגע, מה עשיתי בכל התהליך הזה? זהו, זה בגדול. אבל ממש נלחמתי, כשאני הגעתי ל-NLP הראשון, זה היה תחזיר לי את השמחת חיים שלי ואת האמונה שלי. אוקיי. זה היה המטרה. לא הייתה לי שום מטרה אחרת מלבד לזה. זה מה שראיתי לנגד עיניי, תוך כדי גם טסתי להודו שזה ניקה לי את הראש והכל, אבל זה הייתה המטרה לשמה אני הגעתי לזה בכלל.
אוקיי, מדהים. אז בעצם את מדברת על מצב, זה בדרך כלל גם משהו שברוב הפעמים אני פוגש בתוך הקליניקה, כי רוב מי שאני עובד איתה הייתה כבר ועשתה כבר, וזה בסדר גמור. בעיניי זה דבר שהוא נהדר, כי יש את השלב שבו אני ממש ממש למטה, ואני צריכה שנייה רגע שימשו אותי מהמים. אז הלכתי בעצם למה שאני רואה לנכון, ולפחות החזרתי את זה, והיום את יכולה להגיד שגם שם באיזשהו מקום קצת הסתרת. נכון. כי זה א', הדחקתי, וגם זה מבייש לדבר, כאילו להגיד את זה בכל רם. אני לא חושבת שהצלחתי להודות בפניי על מה שעברתי. מלבד לכל זה, אחת הסיבות שגם לא דיברתי אני רגע אדבר על הבן זוג הראשון. שבכלל לא שיתפתי אף אחד בכל הדבר הזה. היו לו פני מלאך, הוא היה בן אדם מאוד מוערך בסביבה שלו. מי יאמין לי? זאת אומרת, אתה מבין? וגם אחרי שנה שבאתי ופתחתי בפני מישהו שעבדתי שהוא במקרה חבר שלו, אמר לי, את בטוחה? מה את בטוחה? אני עברתי את זה, אני אספר לך מה עברתי. אז אמרתי, זה רק מוכיח את זה שלא הייתי צריכה לדבר על זה. האם זה היה נכון? לא, הוא ספציפית בן אדם שלא הייתי צריכה להגיד לו את זה אולי, או לא משנה, אבל מישהו אחר היה לוקח את זה ועושה עם זה משהו, אם זה, הוא היה שומע דבר כזה. לגמרי, תשימו לב רגע מה קורה פה. יש פה מצב שבו אני, בחוויה שלי, בעצם חובה משהו מאוד מאוד קשה. אני מרגישה לא בנוח לפתוח את זה בפני הסביבה הקרובה שלי, ובאופן טבעי כאילו יש שם אפילו ניתוק של חלק מהסביבה שהייתה שם. ולא מספיק זה, אני מבקרת את עצמי על זה שאני חובה את הדבר הזה, ואני מאשימה את עצמי שבגללי הדבר הזה קורה לי, בגלל אותה זוגיות בעצם הדבר הזה קורה לי, ולא מספיק זה, יש דיסוננס מאוד גדול בין מה שהאדם נראה בחוץ לבין מה שאני חובה בפנים. ואני מתחילה לחשוב עם עצמי, האם זה, אני בכלל מדמיינת, האם הדבר הזה בכלל קרה, האם בכלל זה, וזה סימנים לכך שיש פה איזה לופ מאוד מאוד גדול, ואני רוצה שרגע ממנו, מן הסתם הלכת ועשית עבודה, ובסדר, אז יש דברים שלא פתחנו שם, זאת אומרת, כבר הלכתי לטיפול, כבר הלכתי למישהו שיעזור לי שנייה, וגם מולו באיזשהו מקום, זה היה עד גבול מסוים, ועוד פעם, לא בגלל שהוא לא מאמן מדהים, או מה שזה לא יהיה, אבל בגלל שאני לא בשלה רגע לפתוח את הכל עד הסוף, כי אני לא לגמרי מאמינה שזה מחבר אותנו רגע לנושא של הפרק. אז בואי נדבר על הנקודה הזאת רגע של, אוקיי, אז מה עברת? כאילו, באיזה נקודה החלטת שאת רוצה לעשות עוד משהו? הנקודה הייתה שאני הרבה זמן בלי זוגיות, או רעילה, לא משנה. הייתי בתקופה מאוד מאוד עמוסה, זה השנה פשוט היה, כן? אם זה היה תואר, ואם זה היה עבודה חדשה והכל. וזה היה בתקופה שכל הזמן היו אומרים לי, את בררנית, את בררנית, את בררנית, את בררנית, ואני לא בררנית, יש לי סטנדרטים פשוט, כזה, מנסות לכם את עצמי. ולא אמרו לי את זה, אומנם במונח הזה של הערכה עצמית, או למרות שחברה אחת אמרה לי את זה, אבל גם בטיפול הקודם, וגם אחר כך, כולם הראו לי כמה אני לא מעריכה את עצמי. ואני הכחשתי את זה. לא, אמרתי, זה לא עניין של חוסר הערכה עצמית, פשוט אני רואה את כולם לפניי. שזה חוסר הערכה עצמית, פשוט לא... היום אני מבינה את זה. קוראת. ולמרות שזה נורא עצבן אותי כל ההערות של כולם, אף על פי שזה אנשים שאני מאוד מעריכה, וזה לא אנשים שסתם ברחוב אומרים לי, זה אנשים שאני חשובה להם. אמרתי, אם כולם אומרים לי את אותו דבר, שוב פעם ושוב פעם, ומראים לי את זה שוב פעם ושוב פעם, יש פה משהו שצריך לפתור. אמרתי, אני הולך לבדוק את זה. במקסימום טעו, במקסימום טיפלתי, כאילו, אין פה יותר מדי... מקסימום נצליח, ננסה מקסימום נצליח. כן, בדיוק. אוקיי, ואז... ואז אתה קפצת לי בסטורי. ואז המליצו לי עליך, אז שני דברים ביחד אמרתי, סימן מהקדוש ברוך הוא, ופשוט דיברנו. אוקיי, אז דיברנו. נכון. ונפגשנו.
בואי נדבר קצת על מה שאת עברת בתוך התהליך הזה. כאילו, נושא הפרק הוא אמונה, כאילו, מה קרה שם אצלך במערכת האמונות שלך, בתפיסות שלך, ממקום שאני לא מאמינה, שזה לא אפשרי, שאני אפילו לא יכולה לגלות את הדברים האלה לאנשים. מה קרה שם אצלך? אני חושבת שכשהגעתי אליך, הגעתי שאני מגיעה נקייה. זאת אומרת, אני שופכת, אני לא אשקר, כן? בפגישה הראשונה זה לא קל לשפוך את הכל, אף על פי שהרגשתי איתך בנוח ושהפכתי מעבר למה שחשבתי שאני אשפוך, אבל עדיין, כאילו, אני לא מכירה אותך ואני בן אדם שעד הרגע שהגעתי אליך, לסמוך על אנשים היה בגדר משהו שהוא, אני לא אגיד בלתי אפשרי, אבל הוא היה כמעט הבלתי אפשרי. אוקיי. וזה לא משנה מי הבן אדם. היה בן אדם אחד שאני לא אגיד מי הוא, שאני לא אעליב אנשים אחרים, אבל היה בן אדם אחד שאני יכלתי לסמוך עליו, וחשוב לי להגיד שזה לא סתם אני לא סומכת על אנשים, זה משהו שאימנתי את עצמי בראש מגיל מאוד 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 צעיר, וכל פעם שהייתי סומכת על אנשים הייתי מלכת עצמי על זה, ובונה עוד חומה ועוד חומה ועוד חומה. אז זה היה זה, וזה היה כל האמונות המקבילות, אמונה. את לא יכולה לסמוך על אנשים, זה כבר אמרנו, הייתי מלכת עצמי המון על כל דבר, הייתי מבטלת את עצמי על הסף, חוץ מהקריירה לא הייתי מעריכת עצמי בשום צורה. בקריירה אני יודעת מי אני ומה אני וכל ההישגים שלי, אבל הבנתי שזה לא מספיק תוך כדי התהליך. ההישגים האלה אחלה הישגים, אבל הם לא מביאים לי תוצאות בדברים אחרים, הם מביאים לי תוצאות רק באיפה שאני, באותו רגע נתון שקשורה להישגים, וגם אז, אתה יודע מה, גם שם זה לא, כי בסופו של דבר הביטחון, הערכה התעררה לי כל פעם מחדש, שהייתי צריכה להוכיח את עצמי, אז הייתי אומרת, אולי אני לא מספיק. זאת אומרת, מצד אחד זה דחף אותי ללכת, לעשות, להיות, אני מאוד מאוד במקום, שימו לב, כאילו הולכת למקום של ציר, וציר הזמן זה ציר הדוינג, בסדר, מאוד עושה, מאוד שם, מאוד, נגדיר את זה אפילו באזור נוחות שלי, סביב, כן. כאילו, פחות להתעסק עם הרגשות עכשיו, יותר להתעסק כרגע בפונקציונל, במה שצריך, נכון. בשביל מה צריך הרי להתעסק עם הדבר הזה, אם אפשר פשוט לעבוד, ולהתעסק בזה, ולא להתמודד. אז מה הייתה הנקודה שבה אמרת, אוקיי, טוב, איך עכשיו כאילו הצלחת לשנות את פעולות. פעולות. איזה פעולות? הפעולות שאתה דיברת איתי עליהן, הכתיבה, אני יכולה לשתף? כן, כן, כולכם כאילו זה נוסחה, כן, תני להם את הכל כמה שיותר, אני sharing is caring. אוקיי, אז נתת לי בהתחלת המחברת, ואמרת לי פעולות ולהתחיל לכתוב. אחד הקשים, תכף אני ארחיב את זה, אבל אחת הפעולות הקשות, אבל הן הכי עוזרות, הכתיבה אינטואיטיבית. סתם כי זה מתיש ואין לי כוח לזה, לא בגלל משהו אחר. כן, לא, זה באמת חופר. זה חופר. אני אמרתי לך את זה מדי וואן, זה הולך להיות משימה ממש לא כיפית. כן, אבל מה שם קרה אצלך? זאת אומרת, מה שאנחנו מדברים כרגע, עוד פעם ניתן רגע את הדברים, אז הרבה פעמים בתהליך האימון אנחנו עושים קצת הנדסת תודעה, לפחות בשלב הראשון של התהליך, יש לו מטרה מאוד מאוד ברורה, ואחד מהם זה בעצם לכתוב כל ערב מה אני מרגישה בצורה חופשית. נכון. ובעצם להתמודד עם כל השדים שיש בי, בלי לבקר, לפרש. לא לקרוא את זה גם? אמרת לי לא לקרוא את זה. כן, ממש להקיע על הדף, כאילו יש בכלל תהליך פסיכולוגי שאנחנו עוברים בכתיבה, זה נקרא לצאת לעמדה שנייה, זאת אומרת בזמן שאנחנו כותבים, באיזשהו מקום ברמה לא מודעת אנחנו קצת יוצאים מעצמנו, זאת אומרת שאולי בחוויה שלנו זה אנחנו, אבל כשאנחנו כותבים אנחנו יוצאים מעצמנו ויש לנו אפשרות לקבל הצצה ברמה הלא מודעת למה שמתרחש בתוכנו. נכון. קשה לנו מאוד לאבד מחשבות בראש, זה בלתי אפשרי, ניסו למדוד את זה, המחשבות שלנו נעות במאות קמ"ש. ולכן אם יש איזשהו קונפליקט או משהו שמציף או משהו חסום, השלב הראשון הוא קודם כל להקיא את זה על הדף, להוציא את זה רגע, כמובן שיש פה גם הרבה מרכיב שלאט לאט זה נבנה, בהתחלה זה חופר, בהתחלה זה מעצבן, הרבה פעמים אנחנו מחייבים, תראה צוחקת, הרבה פעמים אנחנו מכריחים אפילו בתהליך לעשות, צריכים לשלוח לי, לייצר בעצם הרבה מאוד מרכיב שקשור לכתיבה ולמה שאנחנו עושים בטקס הבוקר וטקס ערב, אבל השלב הראשון הוא בעצם להתחיל להתמודד עם השד הזה. נכון. אוקיי, אז מה קרה שם? התחילו לצוף דברים, ואז הבנתי כי הטיפ שנתת לי בפעם הראשונה הוא היה הטיפ הכי נכון, וזה משהו, אמרת לי, 5 דקות הראשונות המוקדם מתחיל יוצא,
אחר כך אתה תראה שכבר זה משהו שמעבר כבר למה שעובר לך במחשבות ביום יום. כאילו זה התת מודע כבר התחיל לצוף. ואז אמרתי, ריבון העולמי, אם מה שאני חושבת בראש שלי כל היום, ריבון העולמי. זה רק 5 דקות הראשונות, וכל היתר זה התת מודע שלי מסכן, כבר כאילו גמרתי עליו במילים אחרות. מה היה שם? הכל צף, זה... הראש, גם בתוך כדי הכתיבה, זה נע מדבר לדבר, פתאום התחלתי לקשר דברים אחד, כאילו דברים מתחילים להתקשר, ואני מבינה שאני חושבת משהו בגלל ש... אז מה הבנת בעצם? שאני חייבת קודם כל להמשיך עם זה, כי זה מרוקן. זאת אומרת, אחרי שהייתי כותבת את זה, הייתי, רגע, את הנשימה העמוקה הזאת של שחררתי, אבל זה מציף, ולפעמים, אף על פי שאמרת לא לחשוב, לא לקרוא את זה או משהו, לא הייתי קוראת את זה, אבל הייתי מאבדת את זה בראש. אז מה הבנת על עצמך שם בסוף? כאילו כחלק מתהליך הכתיבה, אמרת שיש שם הרבה אמונות שלא מגיע לי, אני לא ראויה, אין שם מישהו בשביל... עלו המון פחדים שם. המון פחדים. אבל באמת, כל הזמן, ולא בגלל שאתה פה, ולא בגלל שזה פודקאסט, ולא, באמת, כל פעם היה צף הדבר הזה של התהליך, כמה הוא עושה לי טוב, וכמה אני שמחה שעשיתי אותו, ועוד משהו שאנחנו בטקס ערב, זה לא בטקס ערב, בטקס בוקר. נשמע כאילו כל יום אנחנו עושים טקסים, הדלקות נשואות, כן. זה לכתוב הודעות, וכל בוקר הייתי כותבת הודעה על זה, שתודה שאני בתהליך הזה. אז הבנתי דרך הדבר הזה כמה אני במקום שאני צריכה להיות בו, שאני רוצה להיות בו ושטוב לי להיות בו. זאת אומרת, בחרתי במשהו עבורי. למה אבל זה חשוב לעשות את זה? כאילו, למה בכלל לכתוב, להתמודד עם הרגשות שלנו, להודות על הקיים, להודות על דברים שעשיתי בעבור עצמי, בכלל להקדיש את הזמן לזה בבוקר, בערב, בכלל במהלך היום הרבה היה שיקופים של רגע להרשות לעצמי. קודם כל, שום דבר לא מובן מאליו. באמת, אמיתי, שום דבר לא מובן מאליו, ואני אישית מאמינה בזה שכל בן אדם שאנחנו פוגשים יש לו מטרה, משמעות. וזה לא משנה עכשיו אם זה הכרתי אותך כתהליך, או הכרתי מישהו שעמד מאחורי בסופר, והוא אמר את זה משהו שלקח אותי לאנשהו אחר. זה דבר אחד. דבר שני, כשהתחלתי לכתוב, הבנתי כמה יש לי להודות. כמה יש לי בעצם. כמה יש לי. וביום יום אנחנו מודיעים על המשפחה שלנו, על הזה שלנו, לא שאני מומיתה מערכם חלילה, הם תמיד הראשונים אצלי, אבל אנחנו לא שמים לב לעמוק יותר. זה כל מה שיש לנו בחיים. כן. ובעצם מה שאנחנו מתמקדים בו הרבה פעמים זה השלילי. נכון. זאת אומרת, חשוב רגע להבין רגע משהו. בסוף, כל רגע שיש לנו בחיים, וזה לא משנה אם זה רגש חיובי או שלילי, אנחנו מייצרים. איך אנחנו מייצרים רגשות? בעזרת תהליכי חשיבה לא מודעים. שעל מה הם מבוססים? על סדק פסיק מהמציאות, דרך הפילטר של עיוות, השמטה והכללה. זה אומר שבפועל קרנית העין שלנו נחשפת למשהו, אבל בעצם אנחנו רואים הרבה פחות מאחוז. ואם אנחנו חווינו בעבר, ממש כמו ששיתפת פה, באומץ רב, זה איזושהי תפיסה של אני לא מספיק, או לא מגיע לי, או כל מיני דברים מסוימים, והוכחתי לעצמי אפילו את הדבר הזה במערכות היחסים. אז הרבה פעמים מה שיקרה שם, שאני אלך בחוויה, וכל מה שאני אראה זה רק רע ושחור, והחיים קורים לי, ואני לא יכולה, כאילו החוויה היא חוויה מאוד קורבנית. אז אני תמיד אומר, וזה גם משהו שאנו בתוך התהליך, שהדרך לאזן את כל המחשבות האלה, זה בפעולות. ומה הרבה פעמים אנחנו עושים? אנחנו מנסים לאזן מחשבות בעוד מחשבות. ואז מה שקורה זה חשיבת יתר. וואו. בול. חשיבת יתר, אולי דברי רגע מה המשמעות של חשיבת יתר, מה היא מייצרת? אמונות מגבילות. אני לא יודעת אם אני הולכת לדייק במה שאני יכולה להגיד מה לי. תגידי לי רק את החוויה שלך. יכולה גם לא לדייק, כל סבבה. אוקיי. היא פשוט גורמת לא לפעול, לתקוע במקום, ופשוט לפחד מלעשות. זה אני, עם המון הימנעות. כי למה? כי בעצם, את מה אנחנו מגדילים שם? שאנחנו חושבים יותר מדי, האם לעשות, האם לא לעשות, מה נשלח לא יודע, מה נתקשר? את האמונה שלנו במה שזה יכול להועיל לנו או לא להועיל לנו, בכללי, את האמונה שלנו במה שאנחנו רוצים שיקרה,
כל אחד בעולם שלו, אבל כן, אז בעצם, זה בדיוק זה, אנחנו בעצם מתמקדים בפחד. עכשיו יש עיקרון, בכל מה שקשור לתת מודע, זה שכל מה שיתמקד בו יגדל, ואם אני חושבת כל הזמן על הפחד, אז אני מגדילה את הפחד, ואז בפועל בניתי, אני רוצה ללכת, איך שאומרים, אני קורא לזה, כאילו, הרבה פעמים אנחנו רוצים ללמוד לשחות, אבל לא עוזבים את המעקה. נכון. אז כדי לעזוב את המעקה, כאילו אם זה כל כך מפחיד, אז אני גם לא אעזוב את המעקה ואני אשאר במקום, כי המוח שלנו בנוי בצורה כזאת, הוא לא בנוי בשביל לשגשג, הוא בנוי בשביל לשרוד. והוא לא מתוכנת להצלחה, הוא מתוכנת לשמור על הקיים. אז כל עוד המחשבות שלי הם כאלו של כמה מפחיד, והנה הוכחתי לעצמי שאין שם מישהו, ורק רוצים, לא כדאי לסמוך על מישהו, וכי אם עשיתי את זה, אז הנה הוא בוודאות יפגע בי, כמו שזה קרה, בעצם אני נמצאת באיזושהי חוויה שאני אוחזת במעקה, ובפועל כשבודקים את זה, נכון, הרבה מהתהליך שלנו היה בלהזיז את התחת ולעשות, נכון. בסדר? פחות לחשוב. זה כי בעיניי, ואת הוכחת את זה, זה בעצם זה אפרופו אמונה, הדבר הכי רוחני זה פעולות. עכשיו, הרבה אנשים אומרים, מה הקשר בין פעולות לבין פן רוחני? מי היא האישה שפועלת? אישה שמאמינה שהשינוי אפשרי עבורה. כי אם את לא פועלת, סימן שאת מאמינה, או שאת לא סומכת על עצמך שזה יעבוד. ולכן פעולה... תודה על המשפט הזה. זה הדבר הכי רוחני שיש. נכון? כן. ותסתכלו על זה. אגב, טוני רובינס ובכלל הרבה מחקרים מראים ש90% מהזמן אנחנו רק במחשבות שלנו, רק 10% מהזמן אנחנו עושים פעולות. והיקום לא מגיב למחשבות, נכון. הוא מגיב לפעולות. ועבדו עלינו, זה לא תחשבי טוב יהיה טוב, זה לא מחשבה יוצרת מציאות, זה מחשבה ופעולה יוצרת מציאות. היקום מגיב לפעולות, הוא לא מגיב למחשבות. אז יאמר זכותך שבעצם באיזשהו שלב עשית כזה, אפשר להגיד על הוואקפר, כאילו כזה, התחלת לעשות מלא פעולות. נכון. ובוא נדבר עליהם רגע, כאילו מה גרם לך בכלל לעשות אותם, ואיך החלטת פשוט לזוז מהמעקה המאוד מאוד נוח הזה. רגע, אני אגיד משהו. השבוע יש סדרה שאני רואה, ולא חשוב. אבל אמרו שם איזה משפט מאוד חכם, שזה מתקשר גם למה שאתה אומר. מי שמפחד, בסופו של דבר הוא מזמין את המציאות הזאת אליו. זאת אומרת, לא שתפחד ממנו, בסוף זה מה שתפגוש. ואמרתי, בוא'נה, זה נכון. יש משפט גם אפילו, אנחנו יאמר לזכות טליה, שחלק מהעניין של אמונה, אז בעצם אני הולך ללמוד שיעורי טניה ביום השני, וטליה מצטרפת אליי, ככה אפשר לפרגן גם לדוקטור אלעד בן אלול שאנחנו לומדים אצלו, שהוא מביא הרבה מעולם האנתרופולוגיה לתוך המרחב הזה של ספר הטניה, ובעצם, למה אמרתי את זה? ובעצם, לא יודע למה אמרתי את זה. לא יודעת, אני לא חושבת על המחשבות שלך. אוקיי, דיברנו על אמונה ופעולות, אוקיי, הנה. ובעצם אחד מהדברים שמדברים, בכלל, ספר הטניה זה ספר שבא לתת פירוש על נפש האדם, בעצם מכל עולם החסידות, ויש משפט שאומר, כל מה שיגור אותי בא אליי, בסדר? כאילו, כל מה שאני מפחד ממנו, אני בעצם מזמנת, או מזמן. וחשוב להבין שהפחדים שלנו הם בעצם, אנחנו לא ניכנס כרגע לתיאוריית הקוונטים, ואיך אנחנו בורים מציאות, זה קצת עמוק, אבל אפרופו רוחניות ואמונה, בעצם חשוב להבין שבסוף, כל מה שאנחנו פוגשים בחוץ זה בעצם תהליך בריאה של המחשבות והאמונות שלנו. חשוב רגע לראות שבאמת הם בכיוון הנכון, והדרך לאזן אותם הוא פשוט לעשות. אז בואי נצא רגע בעצם במה שעבד לך, ואולי אפילו איפה את נמצאת היום, כאילו מה קורה שם, כאילו בתפיסה שלך את עצמך, מאז התהליך אחד התרגילים הכי קשים שנתת לי, הכי קשים. וואי, זה נשמע שאני ממש נותן, כאילו זה בית ספר כזה, שאני נותן לא, תרגילים. אבל זה תרגילים שנותנים כלים לכל החיים, זה משהו... טוב, אז אחד התרגילים הכי קשים היה לדבר לעצמי. תרגיל, סליחה, טל שאני הורסת לך רגע, מזעזע. אני תמיד אומר את זה, מה שאנחנו יכולים לעשות פה זה ממש קשה. כן, גם חשוב שמי שמקשיבה לזה שבאמת תבין שזה תהליך, זה לא... סליחה, כן? אתה לא קוסם. ואתה לא תמצא את הפתרונות לאנשים אם הם לא יעזרו לעצמם. בסדר? אף אחד לא יגיע אליו פתרונות והתוצאות לא יגיעו אליו אם הוא לא יעזור לעצמו. אז זה קודם כל, כאילו, באמת, אם לא היינו עושים... אני, לא המתאמנות שלך, אני לא יודעת מה המתאמנות שלך עושות, אני. אם לא הייתי עושה, אז כאילו, לא היה שום משמעות לכל התהליך הזה. מאוד מוכיח את מה שאמרנו, שהיקום מגיב לפעולות ולא למחשבות. כן. כן.
אז מה עשית? אז לדבר לעצמי במראה, להגיד את זה אפילו זה קשה לי, זה חתיכת תהליך. אז בפעם הראשונה הסתכלתי על עצמי במראה, ברחתי, אמרתי מה את עושה, כאילו. בפעם הראשונה הסתכלתי במראה, ואני רוצה לדבר, כן, זה שאני צריכה לעשות את זה. כן, יודעת שאני צריכה לעשות את זה. אני לא רוצה, אבל אתה לכריח אותי, כן? כן, כן, כזה. ואני בורחת. פעם שלישית, ואז בפעם הרביעית זה היה כזה, אני לא זוכרת אפילו מה אמרתי לעצמי, באמת באותו רגע, אבל בטוח שלא החמאתי לעצמי איזה משהו זה, כזה בשקט שאף אחד לא שומע, וכאילו אפילו אני לא שמעתי את עצמי, ברחתי. ואז אמרתי, טוב, כאילו, סליחה רגע על המילה הזה, קוסומו, את צריכה לעשות את זה ותתמודדי עם זה, וזה התהליך שלך, זה מה שאת צריכה לעשות כרגע וזה מה שאת תעשי, את באת בשביל מטרה מסוימת ואת חייבת לעשות את זה. אז עשיתי את זה בסוף, ואני יכולה להגיד שמפעם לפעם אני יכולה להגדיל את אוצר המילים שלי כלפי עצמי. עכשיו זה נשמע כזה נורא נרקיסיסטי, ומה את מדברת לעצמך ומחמיאה על עצמך ואוהבת את עצמך קוסומו, כן, אני אוהבת את עצמי. וכן, אם זה לא... עולה עליכם, לא יכול, נו כן. בסדר, זה לא שעכשיו אני פוגעת במישהו אחר בשביל עצמי, כאילו, בסדר. בנוסף, אחד הדברים העמוקים שהיו זה לסמוך על אנשים, ולשים את עצמי לפני כולם. למה זה חשוב לסמוך על אנשים? למה זה חשוב לסמוך על אנשים? כי אני יכולה להגיד בחוויה שלי, כשלא שמחתי על אנשים, אז אתה נשאר עם הכל אצלך, ומאוד מאוד קשה להיפתח, זה להסתגר מאוד, זאת אומרת, גם כשמגיע מערכת יחסים, אז זה מאוד לשמור על עצמי כל הזמן, ולצפות שהבן אדם השני יעביר. עכשיו אם אני לא אעביר, זה כמו, בשביל לקבל אתה צריך לתת. אז כזה. ואם הציפייה שלי מבן הזוג שהוא יסמוך עליי וייתן אמון, אז אני גם צריכה לעשות את זה. כאילו זה קצת אגואיסטי לחשוב על זה אחרת, כי אם זה היה הפוך, לא הייתי מקבלת לזה. אז... בום. ואני מאמינה אל תעשה משהו שלא היית רוצה שיעשו לך. כן. והפוך, תעשה מה שאתה רוצה שיעשו לך. בול. אז זה היה מאוד חשוב, עכשיו, זה לא יישמע עכשיו, טוב, כל אחד שמאכזב אותי, אז אני נותנת לו עוד הזדמנות ועוד הזדמנות ועוד הזדמנות. יש גם גבול לרמת זה, בסדר? אבל כאילו, סליחה טלי, אני הורסת לך, אבל יש גבול. לא, את לא הורסת לי. אני גם עדיין בתהליך. יש גבול. אבל כן, זה משחרר, כאילו, איך הגדירו לי את זה פעם? יש לך חוגה, חילקת אותה לחלקים, ולכל אחד אתה נותנת חלק, ושם זה נגמר. ואין סיכוי שאני אתן לשני אנשים מאותו חלק, אין סיכוי כזה, כאילו. אז זה כל הזמן לשמור את הקרפים אצלי, וזה השליטה הזה, והפחד הזה, וזה כל הזמן להתמקד בזה שאת, רגע, את לא יכולה, את לדבר עכשיו, את כאילו צריכה לשמור את זה אצלך. זה תופס את המוח. בול. זאת אומרת, שימו לב כמה מאמץ יש בלשמור על. זה אנרגיה. לגמרי. זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד מאמץ, ובלי שום קשר שבאמת אנשים לא אוהבים, אנשים, כאילו, קשה להם להתחבר, איך שאומרים לאנשים שהם סגורים בתוך עצמם. אז מלבד זה, יש פה הרבה מרכיב של מאמץ שלי מול עצמי, שאני מחזיקה. תחשבו על כאילו איזשהו תפקיד, על כאילו מה שעולה לי זה כאילו איזושהי שחקנית שלומדת איזושהי דמות, והיא משננת את הטקסט, והיא עושה כל כך הרבה דברים בשביל איזו הופעה של 1.5 שעות. ואחרי זה היא כאילו מורידה את זה וכאילו נחה. כמה היא לומדת. המטרה בתהליך ההגשמה שלנו, וזה לא משנה כרגע אם זה זוגי, עסקי, שיהיה לי טוב, הוא פשוט להיות אנחנו. עכשיו זה נשמע כזה מעצבן, תאהבי את עצמך, תהי זה, אבל כן, כי זה מאוד מורגש האם מישהי לידך היא כאילו משחקת איזשהו תפקיד, אפרופו השחקנית, והיא בגלל הפחדים שלה כאילו מאוד מאוד מחזקה, וזה לא התפקיד שלי כגבר כאילו להוריד את התפאורה, זה התפקיד שלה. אז אני חושב שאם אנחנו מבינים את העיקרון הזה, ויש פה מרכיב לא של אשמה, של בגלל איפה שגדלנו, ששימי לב כאילו מה קרה שם בתוך התהליך, אלא מקום של אחריות. אני רוצה לקבל משהו, אז אני אהיה השינוי. אם אני רוצה שינוי, אני אהיה השינוי קודם כל, ואז הדברים יקרו. הוא דבר מדהים שעשית ועדיין עושה.
וזה מאוד מאוד מתקשר לאמונה. זאת אומרת, אולי דברי על זה רגע, איך זה מתקשר לאמונה. זה כיף שאפשר להסליח את זה עליכם. כן. נזרוק אחריות, מה יקרה? איך זה מתקשר לאמונה? איך זה מתקשר לאמונה? שוב פעם, האמונה... אני לא נשמע את זה, בסדר? שכל אחד ייקח את זה לעולם שלו, אני לוקחת את זה לקדוש ברוך הוא, בסדר? יאללה, מדהים. יקום, בריאה, אלוהים, זה בסוף כולם מדברים על משהו יותר גדול מאיתנו. כן, נכון. אני מאמינה בזה, שוב פעם, מה שתעשה זה מה שתקבל. קרמה, אוקיי. קרמה. לטוב ולרע, זה לא משנה, אבל קרמה זה קרמה, כשהתחלתי לסמוך על אנשים, שאלתי אותך איך עושים את זה, אתה זוכר? ששאלתי אותך את ה... כן. אמרתי, פשוט תספרי, פשוט תדברי, כאילו, פשוט תעשי את זה. ובהתחלה זה לא נשמע. ואז נתקעתי בחברה שהחזבה אותי, שהיא לא ידעה שהיא החזבה אותי. ואמרתי, טוב, אני אדבר איתה פשוט על הנושא, כאילו, מה אני אעשה? למרות שלא בא לי, ואני לא באמת יכולה לסמוך עליה, אבל אמרתי, אם את לא תעשי, את לא תצליחי גם לסמוך בחיים. ואני באמת, שוב פעם, אני באמת מאמינה שכל אחד שנמצא אצלנו בחיים יש לו מטרה מסוימת, וכל אכזבה או פעולה שהבן אדם עושה כלפינו, או כל סיטואציה שהוא קוראת לנו בחיים, הכל מכוון, מדויק ויש לו מטרה מסוימת. לא משנה אם זה עכשיו מישהו שיצבן אותנו מאוד, או מישהו שיחזב אותנו מאוד. וכאילו זה כיף, כי אתה משחרר שליטה. אתה כאילו אומר, יש מישהו מעליי שהוא דואג לדברים, ומה אני צריכה לשבור את הראש, כאילו עכשיו. מדהים, זה בדיוק זה, זאת אומרת, באיזשהו מקום לא הכל עליי. תחשבו איזה קשה זה, כאילו, כל הזמן להיות בחוויה של אני שולטת, ואם אני אעשה ככה, זה יהיה ככה, אנחנו לא באמת יכולים לשלוט במשהו. האם אנחנו יכולים לשלוט האם אני אחיה עד סוף היום? התשובה היא כנראה שלא. כאילו אני יכולה לעבור את הכביש, חלילה יקרה לי משהו. כנ"ל, הרבה פעמים יש לנו תפיסה או רצון לשליטה מבוסס על מקום שאני לא סומכת על עצמי, שאם אני אראה רגש מסוים, או שאני אראה את עצמי או חלשה, אז כאילו אנשים לא יישארו שם, שזה בעצם ניתוק ממי שאני ומהיכולות שלי והמשאבים שיש לי. אז בעצם מדהים לראות שזה משהו שאת עושה, וכאילו אני נותן לו רגע איזשהו תוקף מקצועי, ולכן נורא נורא חשוב לעשות, שימו לב בעצם מה טליה אמרה פה, כאילו גם אם לא מרגיש לכם. כן. אני הבעלים של הרגש, הרגש הוא לא. יש מושג בספר התניא, בכלל בעולם החסידות, אפרופו זה, שאומר מוח שליט על הלב. יש סיבה למה קודם כל הראש שלנו למעלה והלב שלנו למטה. לא יכול לקרות מצב שאנחנו משנים את מערכת היחסים הזאת, והרבה פעמים שאנחנו מוצפים רגשית, מה שקורה זה שהרגש גורם לנו לא לפעול או לפעול בצורה מסוימת. ונורא חשוב להבין שיש סיבה למה זה קודם הראש הוא למעלה ואז הלב. אז אם החלטתי שאני רוצה לעבוד על הדברים, אז גם אם זה לא מרגיש לי, וגם אם אני לצורך העניין מפחדת מהתגובה שלה או מזה, אז אני אעשה את זה. אני אתחייב בפני טל קפון קצת, ניתן לי כלים, נתחייב, יציק לי, נעשה את מה שצריך. ואז גם הגלגל הזה מתחיל להסתובב, ואני מוכיחה לעצמי, אפרופו המסרים התת-הכרתיים שאני עושה, שאני מסוגלת. נכון. שלא יקרה כלום אם אני אתקשר את מה שעובר עליי. וזה מדהים, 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 והיום זה חלק בלתי נפרד ממי שאת. נכון. איזה כיף. כן, חשוב לי גם להגיד עוד משהו שעברנו בתהליך, יש את החלק הזה של הערכים. זה החלק הכי מעניין, בוא נתחיל בזה, סליחה, זה החלק הכי מעניין, כי לי היה צ'קליסט מאוד ברור בבית. כשאני אומרת ברור, זה היה כאילו... איזה צ'קליסט? רשימת מכולת של איזה גבר אני מחפשת. אוקיי. נכון, צ'קליסט אומרים, כן, כן. מה אתה עכשיו מערער אותי? לא, סתם, חשוב רק שיתחברו, בטח יש כמה צ'קליסטים כאלה מסתובבים פה. באמת, היה לי דף מלא משני הכיוונים שלו, שמור אצלי טוב טוב מתחת לכרית, נשבעת לך. אמרתי, אז יהיה מתחת לכרית, זה מה שיקרה בסוף. וככה, דרך הסולם הערכים שבונים יחד עם טל בתהליך, שהבנתי שבכלל מה שחשוב לי בחיים זה דברים אחרים. זאת אומרת, היו שני ערכים שאני אחשוף אותם, אני בעיה לחשוף גם את כל הרשימה, אבל שני הערכים הראשונים, היה לי ברור שהם ראשונים, כי תמיד גם בכתיבה של ההודעות, לא ידעתי תמיד אף פעם לכתוב קודם, שזה האמונה שלי וזה המשפחה שלי. ואחר כך כל היתר זה לא זה, אבל כשבונים את הסולם הערכים אני פתאום הבנתי, רגע, הייתי בטוחה שיהיו עוד דברים בתוך הרשימה, או שדברים שהיו למטה שהם יהיו למעלה. אז
דבר אחד הבנתי, עם כמה שלי זה היה ברור שהרשימה הזאת כאילו הולכת להיות אחרת, הבנתי שאף אחד באמת לא יודע מה הערכים שלו. באמת, ומלבד לזה של הסולם הערכים הזה, יש לו משהו מאוד משמעותי אחר. הגבר שאני מחפשת, זה לא הגבר שרשום לי ברשימה בכלל. זה הגבר שרשום לי בערכים שלי. זה הגבר שרשום בצ'קליסט, הוא בעצם לא מה שאני מחפשת. כן, סבבה, יש שם דברים מהממים, אבל זה לא הקריטריונים שבאמת חשובים. והם לא העיקריים, גם מה שכתוב שם. הם לא בהכרח, יכול להיות שברשימה של הערכים, אבל הוא לא העיקרי. מדהים, אז ככה לקראת סיום, אני אתן רגע משהו לגבי הצ'קליסטים האלה שיש הרבה פעמים לנשים ולגברים. לגברים יש פחות צ'קליסט, אבל לנשים יש דוחות אקסל ופיבוטים של מה צריך להתקיים. מדובר במנגנון הגנה של התת מודע, שבעצם הקריטריונים האלה שהגבר צריך להיות גם וגם, ולא מספיק, אז גם וזה, זה בעצם מנגנון הגנה של התת מודע שבא ואומר רק שכל הדברים האלה יתקיימו אז ורק אז אני ארשה לעצמי לפתוח את הלב, וזה בולשיט. זה בולשיט, זה מערכת, זה מנגנון הגנה שבא להגיד לי שבעצם כדאי לי להתחיל לשמור על הלב שלי או לא להראות את הלב שלי, כי אם אני אעשה את זה אז משהו רע יקרה, ולכן שמתי בעצם רשימה עם סטנדרטים לא הגיוניים בשום צורה, בסדר? שרק שהם יתקיימו אז בעצם זה יקרה. ומנגד מה שבעצם טלי אמרה זה עבודה עם ערכים, היא עבודה עם, בעצם אנחנו עושים איזשהו תהליך של גילוי ערכים שהמטרה היא מאוד מאוד ברורה, וזה בעצם לראות תכלס מי אני, מה חשוב לי בחיים, וזה משליך על כל תחומי החיים, וזה גם מה שאפשר לימים לקבל כל מיני החלטות משמעותיות, נכון. לגבי מערכות יחסים, לגבי קריירה, לגבי דברים מהסוג הזה, ולגבי עצמך בכלל, להתהלך בעולם בלי המאמץ הזה. אז בואי רגע נסכם שנייה, וחשוב לי רגע לשאול אותך שאלה אחרונה, שאני רוצה שתחשבי שנייה עלייך שהיית שם לפני, או מי שמקשיבה לזה עכשיו שהיא לא נמצאת במקום שלך, שבו אני אוהב את עצמי קוסומו וכל מה שאמרת פה, בסדר? מה היית אומרת לה, כאילו, מה היית אומרת לכל מי שמתלבטת וחוששת ולא יודעת אם ללכת, לא ללכת, לעשות עבודה, לא לעשות עבודה עם עצמה סביב המקום הזה, ללכת למישהו חיצוני, הרבה פעמים שם הרבה מרכיב של לבד. מה היא צריכה לשמוע ממך? קודם כל אני באמת מאמינה בזה. אין סוף להתפתחות אישית. עכשיו, באמת, בשום גיל. אני לא חושבת שסיימתי את התהליך שלי, ואני יודעת שזה יימשך, ואני די התמכרתי לתהליך, אני לא אשקר. תחשבי רגע על עצמך, באמת, איפה טוב לך במקום שאת נמצאת בו, או לא טוב לך במקום שאת נמצאת בו, ותמיד יש פתרון להכל. זאת אומרת, קומי ותעשי, זה לא יגיע אליך בשום צורה אחרת. ולעזור במישהו חיצוני זה לא בושה, זה ההפך. יש אנשים שרואים דברים מהצד שלהם ויש להם את הידע שלהם, תני להם לתת להם מהידע שלהם בשבילך. נכון, אמרתי את זה נכון? כן. ואין מישהו יותר חשוב בעולם ממך. נראה לי שזה מסכם את זה, וגם אם מתייעצים עם אנשים, וזה משהו שדיברנו עליו בעבר, הדעות שלהם יכולות להיות לכאן ולכאן, מיליון אנשים זה מיליון דעות, ותקשיבי לאנשים שאת רוצה תוצאות כמו שלהם ולא תוצאות אחרות. מדהים, מדהים, מדהים. טוב, אז נראה לי שעם זה נסיים, אני אגיד לך, וואו, איזה כיף לי שבאת לכאן. אני חושב שבכלל כאילו סיכמת את זה בצורה הכי טובה שיש. יש משפט של אחד מהמנטורים הגדולים שאני לומד ממנו, הוא כבר לא בין החיים, אבל בעצם זה משהו שהולך איתי. Don't be a follower, be a student. זאת אומרת, אל תהיי עוקבת, שהרבה פעמים יש אנשים שהולכים אחרי הרבה מאוד דעות של אנשים ולא רואים בעיניים. be a student, תהיי תלמידה. בעצם תיקחי את הדעות ותתאימי אותם אלייך ותראי מה נכון לך. זה יכול להיות בתהליך אימון כזה או אחר עם מאמן או מטפלת או מטפל, וזה יכול להיות בדעה או עצה כזו או אחרת. תשמעי, תקשיבי, ובסוף תחזרי אלייך ותעשי את מה שנכון ומרגיש לך. אנחנו באמת יודעים בסופו של יום מה הדבר הכי נכון. ועוד דבר הוא בעצם צי קצת מעצמך. כאילו תאמיני שיש משהו יותר גדול ממך, וזה דבר שמאוד מאוד מתבלט בעשייה שלך ומה שאת עושה היום. באמת לא לפחד גם. לפחד ולעשות נראה לי זה העניין. כן, זאת אומרת להסתכל לפחד בעיניים, כאילו ממש ככה ולעשות את זה, רק ככה זה היה בשביל, זה לא יבוא משמיים.
מהמם. טוב, וכאילו בא לי לסיים בקוסומו. סתם, בא לי לסיים תאהבי את עצמך קוסומו. טוב, אז טליה האהובה, תודה על הזכות שבאת לפה. אני אוהב אותך, אהבת אמת. אנחנו כבר בקשר, כל הקליקות שלי המתאמנות, הן לא מסתיימות אחרי סיום התהליך, אנחנו בקשר רציף. וזהו, תודה על ההקשבה וההאזנה, ואנחנו נתראה להשתמע בפרק הבא. שלמה כפי שאת. צ'או.